אבי, מה קורה? אצלי מושלם. לא אני חטפתי דבוסה בראש מילדה בת 12. אה, קורה לי הזאת? ויקי ביקשה ממני, אז נתתי לה לנצח. סבבה? סבבה. לא, זה מה ש... קורה לי מספרת בסטורי שלה. ממש לא מעניין אותי מה היא מספרת בסטורי שלה. אוקיי. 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 למה, מה היא מספרת בסטורי שלה? כלום, גבי. לוי, מה היא מספרת בסטורי שלה? היי, קוראלים וקוראליות. רציתי להגיד לכם תודה על כל הברכות. פר, חשבתי שיהיה לי קצת יותר קשה לנצח. בכל זאת, מדובר כאן באלופת אירופה. אלכס, אפילו סטאפה שהיא נלחמת יותר חזק שמגיעה תורה בקופת חולים. שנונה. מה, כמה בכלל צפו בזה? רק העוקבים שלה. כמה זה העוקבים שלה? 20 מיליון איש. אני קום לילדה הזאת